שלום לכל המאזינים והמאזינות על כל יצחק שמיר. באולפן מור והילה מכיתה ז' 4. אתם מוזמנים להאזין לכל הכתבות שלנו באתר בית ספר יצחק שמיר. היום נשדר לכם כתבת 3 עובדות על עידן עמדי. אנחנו מבטיחים לכם שתהנו. אתם מוכנים? עובדה ראשונה, עידן עמדי התחיל את דרכו המוזיקלית בגיל צעיר. כבר בגיל 8 התחיל ללמוד לנגן על גיטרה, לכתוב שירים. עם השנים הוא התפתח למוזיקאי מוכשר ויצירתי. נעבור לעובדה השנייה. עידן עמדי השתתף בתחרויות מוזיקליות כמו הכוכב הבא ואקס פקטור, וזכה לזיהוי רב בזכות הקול הנפלא והביצועים המרהיבים שלו. עובדה שלישית, עידן עמדי לא רק זמר, הוא גם לוחם ביחידת הנדסה ובמילואים בחרבות ברזל. עידן נפצע קשה ברצועת עזה, למרות הקשיים הוא ממשיך ליצור מוזיקה. אז תודה רבה שהאזנתם, נתראה בכתבה הבאה. ביי ביי.